אנחנו נתחיל את שומעים אותי? כן. בוקר טוב, אנחנו נתחיל את ההרצאה של הרב אברהם כפלי. הוא ממלא מקום הרב אשדוד. הוא ייתן לנו הרצאה עכשיו על העדה הקראית. תודה לך שהסכמת לשתף אותנו הלא במצגת, דבר? בידע. כן, אתה יכול הלא דבר. להתחיל. אם כבר אנחנו מתחילים, אני רוצה להזכיר פה שמו של יהודה קידר, שעבד גם במשטרה ונפל באירוע של 7 באוקטובר. יהי זכרו ברוך. אז אני אשמח להתחיל. אתם רואים את המצגת? הכל, רואים הכל? רואים, כן. רואים. אוקיי, יופי, בסדר. אז ככה, אנחנו, היהודים הקראים, נקראים גם בני מקרא. וזה מכיוון שאנחנו מאמינים רק במקרא ב-24 ספרי תנ"ך, לעומת היהדות הרבנית שמאמינה בשתי תורות, שזה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. שזה כולל תלמוד, שזה גמרא ומשנה, גמרא ותוספתות וכל מיני פירושים למיניהם, והם מאמינים שהכל זה ניתן יחד עם התורה הכתובה. אנחנו מכחישים את הדבר הזה ואומרים שהתורה ניתנה רק אחת במעמד הר סיני, ולא הייתה תורה שנייה לה, ככה שבעצם רק תורה אחת כתובה, לא תוספת ולא מגרעת, וכידוע שמשה רבנו קיבל את התורה במעמד הר סיני בשנת 2000 תמ"ח, שזה 248 לבריאה, וכמו שכתוב תורת אדוני תמימה משיבת נפש, או כמו שכתוב שלא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו. ככה בעצם אנחנו מאמינים שאסור להוסיף משהו לתורה ואסור משהו לגרוע מהתורה, כי התורה היא תמימה, כן? התורה היא תמימה, זאת אומרת היא מושלמת ואין משהו להוסיף. סליחה שאני מתפרצת, להגדיל את המצגת למצב תצוגה, קשה לראות. כן, כן, אני מבין. עכשיו אני רק צריך, זה מפריע לי פה כמה דברים פה, אז רגע, אני צריך לבחור פה את זה. סדר, שקפיות, תצג, צורת קריאה, נראה לי שזה ככה. כן, יופי, בסדר. עכשיו יותר טוב? כן, מעולה, תודה. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז כמו שאמרנו שהתורה היא תמימה, היא מושלמת, ואסור משהו להוסיף ומשהו לגרוע מהתורה, כי היא תמימה. אנחנו הקראים, למעשה הזרם היום זה זרם ביהדות שהוא מאוד קטן, אבל למעשה בתקופה מסוימת, שזה היה במאה העשירית 11, הזרם היה מאוד מאוד גדול, ולפעמים הוא גם היה כחצי מהיהדות בכלל, אבל עם הזמן כמובן היהדות הרבנית היא תפסה את הרשות בכל הזרמים ביהדות, וכל הזרמים שהתנגדו ליהדות הרבנית כביכול ירדו במשמעות. עכשיו, במה אנחנו מאמינים? כן, כמו שאמרתי, אנחנו מאמינים בקדושת 24 ספרי הקודש, שזה תורה, נביאים וכתובים, ואנחנו טוענים שהתורה שבעל פה, התלמוד והמשנה, איננה תורה אלוהית אלא דברי חכמים בלבד. אנו מקבלים בה רק את הדברים שאינם סותרים את הכתוב ב-24 ספרי הקודש, תנ"ך. זאת אומרת שאנחנו אומרים שגם בתלמוד יש דברים אמיתיים, אבל לא כל דברים אמיתיים, ומה בעצם, איך אנחנו בוחנים אותם?
אנחנו אומרים כל מה שיש לו סיוע בתנ"ך הוא אמיתי. כל דברים שנאמרו שם בתלמוד ואין לו סיוע בתנ"ך, הוא איננו אמיתי. סליחה על השאלה, מה זה לא אמיתי? מה זה שקר? אז זה שקר, כן. אני אביא דוגמה, כן? אני אביא דוגמה, אפילו כמה דוגמאות. נגיד, הרבנים מברכים על נרות שבת, כן? אשר ציוונו ואשר קידשנו וציוונו להדליק נר שבת. איפה קיימת מצווה כזאת בתנ"ך? לא קיימת. או נגיד מצוות חנוכה, כן? או להדליק נר חנוכה. איפה קיימת מצווה כזאת? אפילו חג חנוכה... טוב, חבל הוויכוח. אפילו חג חנוכה לא קיים בתנ"ך, אוקיי? אז אין ציווי כזה, אז כל מי שמברך, אז הוא נושא שם השם לשווא, לשקר. זאת אומרת, מה שהקדוש ברוך הוא לא ציווה, ומייצגים שזה כן ציווה, אז זה שקר, אין דבר כזה. אוקיי? אז יש הרבה דברים כאלה, כן? יש הרבה דברים כאלה, ואנחנו מדברים רק על מה שכתוב בתנ"ך, ולא מה שהוא נמסר כביכול בעל פה. טוב, אז אנחנו נדבר קצת על ראשית הקראות. מתי הייתה ראשית הקראות? מימי חלוקת ממלכת ישראל לשניים, יהודה וישראל. כמו שאתם יודעים, הייתה ממלכה אחת בתקופתו של דוד המלך, ואחר כך התפלגה לשניים, כאשר בממלכת יהודה היו 2 שבטים, ובממלכת יהודה היו 10 שבטים, ואז ירבעם בן נבט, שהוא הנהיג את הממלכה השנייה, התחיל השינויים, מה השינויים שהיו. אחד מהשינויים שהוא דחה את החודש השביעי, במקום החודש השביעי הוא עשה את החגים בחודש השמיני, ועשה 2 עגלי זהב כדי שיבואו להשתחוות, לעבוד את עגלי זהב במקום שיבואו לירושלים. אז שם בעצם התחילו השינויים, שם התחילה המחלוקת. המחלוקת הזאת היא התחזקה גם בימי הבית השני, שאז היו מחלוקות בין כתות בעם ישראל, ואז היו כל מיני כתות כמו צדוקים ופירושים, והיה גם כת צדיקים. למעשה זה כת שונה מצדוקים, כי צדוקים לא היו מאמינים בשכר ועונש, בעולם הבא, בביאת המשיח, ולעומתם הצדיקים שהם כן האמינו, וזה בעצם היה הכת שהייתה ראשית הקראות, לעומת פירושים. הפירושים היו בעצם הכת שהייתה ראשית של הרבנות, היהדות הרבנית של היום, שהם בעצם הוסיפו את התוספות, ובסופו של דבר במאה הרביעית, רק במאה הרביעית, נכתבה משנה, כן? זאת אומרת שעד המאה הרביעית של הספירה לא הייתה תורה שבעל פה כתובה, כן? אלא היו כל מיני דברים שנאמרו כביכול בעל פה, ורק במאה הרביעית נוספה ראשית, נגיד ככה, ראשית התורה שבעל פה שכתבו אותם, וזה בעצם הייתה ראשית התורה שבעל פה. אוקיי, ועם הזמן, כמו שאנחנו רואים, במאה השמינית, כן, במאה השמינית, קם רבנו ענן בן דוד הנשיא, שהוא היה מצאצאי דוד המלך, והוא התנגד, כן, התנגד לגאוני בבל לקדש את התלמוד כתורה מסיני. ובתקופה הזאת, התקופה הזאת הצטיינה למעשה בפריחתה של היצירה הקראית, שזה פרשנות, דקדוק, ספרות, כן. מישהו רצה משהו לשאול? אולי שאלות נשאיר בסוף, אני חושב, כן, כדי לא לקטוע. אז היצירה הקראית בתחומי פרשנות, דקדוק, ספרות ופילוסופיה מאוד התפתחה בתקופה הזאת,
וזה נקרא היום התור הזהב הקראי, כן? זה בעצם התקופה הזאת, מהתשיעית, עשירית ו-11 לספירה. אנחנו רואים שהמצבות של קראים למעשה היו כבר במאה הראשונה לספירה, וזה מה שבעצם אומר ותומך בגישה בגישה שהקראות התחילה כבר בתקופה של הבית השני, ככה בעצם התגלו מצבות בחצי האי קרים שמתוארכות משנה שישית לספירה, וכל המצבות האלה התגלו על ידי ארכיאולוג הקראי אברהם פירקוביץ', כן? זה שם מאוד מוכר במזרחנות, והוא אסף, יש לו אוסף גדול מאוד בספריית סנט פטרבורג, שהוא אסף המון ספרי כתבי יד וכל מיני מסמכים, גם את המצבות כמו שאנחנו רואים שגם הכתב של המצבות הוא מאוד עתיק, וזה הכתב שמוצאים אותו גם בארץ ישראל בכל מיני מצבות מאותה תקופה של המאה הראשונה, של המאה השנייה לספירה. עכשיו, מה קרה בעצם אחרי, ולמה בעצם התור הזהב הקראי היה עד מאה ה-11, כן? מה שקרה בעצם שארץ ישראל נכבשה על ידי צלבנים, ואז בעצם הקראים שהיו בירושלים, כן? היה מרכז מאוד גדול בירושלים, שכמו שאמרתי לפני כן, יצר יצירות מופת, כן? בתחום הפרשנות, הדקדוק. הדקדקנים הקראים היו הראשונים שכתבו דקדוק קראי, שהתעסקו בכלל בדקדוק של לשון הקודש של העברית, והיו מילונאים ראשונים, כתבו מילון ראשון, שהוא היה מילון של עברית וערבית, כן, השוואתי כזה בין שפה עברית וערבית. היו דקדקנים הראשונים, והיום הספר התנ"ך שהוא המדויק ביותר, הוא ספר תנ"ך שהתעסקו בו בעלי מסורה, שהם היו ממשפחת בן אשר. משפחת בן אשר הייתה קראית, והם בעצם ששמרו על דייקנות של כל תנ"ך, וזה לעומת הרבנים, היהדות הרבנית שהייתה מתעסקת באותה תקופה בתורה שבעל פה. הם בעצם עשו כל המפעל הזה של תורה שבעל פה, באותו זמן הקראים התעסקו דווקא בקודיפיקציה של תנ"ך ובכל הדיוקים, טעמי מקרא וניקוד, ואחרי כיבוש של ארץ ישראל, שבעצם היה כיבוש של הצלבנים, המרכז הקראי שהיה קיים בירושלים הוא עבר למרכזים אחרים, במיוחד בביזנטיון, בקוסטנטינה, בערים אחרות שבטורקיה הנוכחית ובמצרים, כן? למרות שגם בחצי האי קרים שברוסיה היה מרכז גדול, ואומרים שבעצם המרכז שבחצי האי קרים הוא התפתח גם עם מרכז, יחד עם מרכז שהיה בביזנטיון, כי חצי האי קרים הייתה חלק מביזנטיון, כן? חלק אחר כך מאימפריה הטורקית. טוב, אני מתקדם הלאה. אולי בינתיים יש לכם שאלות לגבי מה שאמרתי, כן? אני שמעתי ככה קצת התפרצויות שרציתם לשאול משהו, אז לפני שאני אעבור לשלב הבא, אולי אנחנו, אם היו שאלות לגבי החלק הראשון, אם לא, אז אני כבר אתקדם לחלק השני. טוב, אני לא שומע שאלות, כנראה שאין עדיין. אז נשמור אותם עד הסוף.
עכשיו, על מה מבוססת היהדות הקראית? אנחנו רואים שהיהדות הקראית היא מבוססת על כתוב, שאמרנו שזה התנ"ך, 24 ספרי התנ"ך, על ההיקש. מה זה היקש? כל מה שאנחנו משיגים באמצעות לוגיקה, כן? אנלוגיה, השוואה לבין מה שכתוב בתנ"ך לבין מה שלא כתוב בתנ"ך. אני אביא גם דוגמאות לזה. והדבר השלישי זה סבל הירושה, כן? שזה המסורת והמנהגים העוברים מדור לדור. ומה בעצם הבדל בין סבל ירושה שלנו לבין סבל ירושה של היהדות הרבנית? כי אצלנו סבל ירושה הוא חייב להיות מבוסס על התנ"ך, זאת אומרת שצריך להיות סיוע מהכתוב, ואם אין לו סיוע אז זה לא נחשב לסבל הירושה. זה מה שדיברתי לפני כן לגבי התורה שבעל פה. עכשיו אני אתחיל להסביר מה זה ההיקש, כן? ההיקש. למעשה יש לנו 7 מיני היקש, שזה אנלוגיה, אמרנו, השוואה בין מה שכתוב לבין מה שלא כתוב, ובתוך הדוגמאות אתם תבינו במה מדובר. יש לדוגמה דברים שהם כתובים בתורה, אבל לא לכל מקרים של חיי יום-יום שלנו יש מקרים בתנ"ך. ולכן אנחנו צריכים להקיש מן הדוגמאות שכן קיימות בתנ"ך, לבין דוגמאות שלא קיימות בתנ"ך. ולזה יש סוג שנקרא גזרה שווה. גזרה שווה, כמו לדוגמה, ערוות אחות אמך ואחות אביך לא תגלה, ואיש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה. ערווה, אני מניח שאתם מבינים מה זה ערווה, זה בעצם חיתון שהוא באיסור, כן? חיתון שהוא באיסור. עכשיו, מה אנחנו בעצם מבינים מהפסוק הזה? וערוות אחות אמך ואחות אביך לא תגלה. אנחנו מבינים על ידי הפעלת היקש, אנלוגיה, שכמו שלי אסור להתחתן עם דודה שלי, שהיא אחות אמי או אחות אבי, ככה למעשה אסור לבחורה להתחתן עם הדוד שלה, כן? זה אנלוגיה, שזה גזרה שווה, כן? מה שאסור לאיש לקחת את דודתו, ככה אסור לאישה לקחת את הדוד שלה, כן? ותגלו שביהדות הרבנית לא קיים דבר כזה, וביהדות הרבנית מותר להתחתן, בחורה יכולה להתחתן עם הדוד שלה, ואפילו זה נחשב למצווה, גמילות חסדים, כן? יש בתורה שבעל פה דברים דברי הרבנים שבעצם מחשבים את הדבר הזה לגמילות חסדים. עכשיו אנחנו... ביהדות הרבנית יש גזרה שווה, היא כן מפרשים את התורה בגזרה שווה. כן, אני לא אמרתי שאין, גם יש 13 היקשים של רבי ישמעאל כביכול, אבל מה שהם טוענים שהם לא מפעילים אנלוגיה, לא מפעילים היקש בעריות. אוקיי? אז זה בעצם הטענה שלהם. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לסוג גזרה שנייה. מה? שומעים נמוך כאילו? מה נמוך? רק אני. לא, כנראה זה בעיה אצלי. אוקיי. טוב, הכל בסדר? שומעים טוב? כן. כן, אנחנו נדבר על סוג גזרה שנייה, שזה גזרה קל וחומר. ערוות בת בנך ובת ביתך לא תגלה, ערוותן כי ערוותך הנה. זאת אומרת שלמעשה אסור להתחתן עם נכדה, כן, נכדה, וזה כתוב במפורש בתורה, אבל מה לגבי הבת עצמה? אז פה אנחנו מפעילים את הגזרה הזאת קל וחומר, עם הקל שהוא הנכדה,
אסורה להתחתן, אסור להתחתן איתה, אז קל וחומר אנחנו אוסרים את הבת. לגבי בת לא כתוב בתורה, אבל לגבי הנכדה כתוב. אז פה אנחנו חייבים להפעיל את האנלוגיה קל וחומר, אז הנכדה היא קל והבת זה החומר, זה החמור ביותר, כן? אז לכן, כמו שאסור לפי המצווה הזאת להתחתן עם נכדה, אנחנו אוסרים גם להתחתן עם הבת עצמה. פרטים וכללים לסוגיהם. לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ואמתו ושרו וחמורו, זה הפרט, וכל אשר לרעך זה הכלל. אז יש לנו גם פרטים וגם כללים, כן? יש כלל ויש פרט. אוקיי, אני מתקדם הלאה. רגע פה. יש פה משהו נתקע לי. רגע. אוקיי, בואו נעשה ככה. סתום במקום וגלוי במפורש במקום אחר. רגע, אני קצת אוריד את זה למטה. כן. הכתוב אסר לבישת שעטנז ואומרו ובגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך, אולם לא הודיענו בפסוק הזה מהו מקומו, ובספר דברים לא תלבש שעטנז צמר ופשצים יחד. אז ככה בעצם אנחנו מבינים מה זה שעטנז. שעטנז זה צמר ופשצים ביחד, כן? שבעצם הבגד שהוא ארוג גם מצמר וגם מפשתים ביחד, הוא נקרא שעטנז, ומזה אנחנו מבינים מה זה שעטנז. אני אביא עוד דוגמה אחרת שנוגעת גם ביהדות הרבנית לעומת היהדות הקראית, כי אנחנו הקראים לא מניחים תפילין. למה? קודם כל תפילין לא מוזכרים בתורה שבכתב, זה דבר אחד, ומה שהרבנים טוענים שתותפות זה התפילין, זה לא נכון, כי יש שני מקומות, כן, של אותו פסוק למעשה, אם במקום אחד כתוב לתותפות בין עיניך, במקום אחר כתוב והיו לזיכרון בין עיניך. אז ככה אנחנו מבינים שהתותפות זה זיכרון, והמצווה הזאת למעשה אומרת שאנחנו צריכים לשים מול עינינו את המצוות האלה, שאנחנו תמיד נזכור אותם. אז במקרה של תותפות זה זיכרון, וזה שאנחנו צריכים לזכור את המצוות תמיד, ואין כאן כוונה למשהו פיזי, למשהו חומרי, כמו התפילין, כמו שטוענים הרבנים. טוב, אז עוד סוג של היקש, השוואת פסוקים. עיניתי בצום נפשי ונפש נענה תשביע. ופה אנחנו מבינים למעשה שכל עינוי נפש הוא צום. הוא צום כמו יום כיפורים, ועיניתם את נפשותיכם, והוא על ידי צום. עכשיו אנחנו נדבר על 10 עיקרי האמונה ביהדות הקראית. קיימים עיקרי אמונה גם ביהדות הרבנית, וכמו שבכל דת יש עיקרי אמונה, ככה גם ביהדות הקראית יש עיקרי אמונה. דרך אגב, מי שכתב ראשון בין היהדות הקראית, בין היהדות הרבנית, את עיקרי האמונה היה הקראי, כן, היה קראי, ואחריו הלך גם רמב"ם, שהוא כתב את העיקרים בשביל היהדות הרבנית. למעשה הוא העתיק את העיקרים, חוץ מהעיקר שהוא מדבר על שתי תורות, קיום של שתי תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אז אני מתחיל קודם כל מהעיקר הראשון. העולם כולו נברא מלא כלום, יש מאין, וזו האמונה בחידוש העולם. זאת אומרת, לעומת גם חלק מחכמי היהדות הרבנית, שטוענים שהיה אצל בורא העולם חומר קדמון, ומחומר קדמון הוא ברא את העולם. אנחנו מכחישים את הדבר הזה ואומרים שהעולם נברא מאפס, מלא דבר,
וככה בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את כל היקום מלא דבר, מכלום. העיקר השני, שכל הנמצאים בעולם יש להם בורא, והוא יתברך שמו לעד ברא את כל העולם בחוכמתו וביכולתו העצומה והמופלאה. זאת אומרת שאם אחרי העיקר הראשון שאמרנו שהעולם נברא, אז נובע את העיקר השני שאומר שיש בורא. זאת אומרת, אם העולם נברא, אז בוודאי שיש גם בורא שברא את העולם הזה. עכשיו, העיקר השלישי מלמד אותנו מי הוא הבורא. הקדוש ברוך הוא אין לו דמות, הוא יתברך שמו, איננו גשמי, כי אם רוחני, הוא אחד ויחיד מכל צד ואין לו שום תחליף. אנחנו רואים שהעיקר הזה מתחלק לשלושה סעיפים. הסעיף הראשון אומר שאין לו דמות, אי אפשר לדמות אותו, למי תדמיוני ונשווה, יאמר קדוש. הדבר השני, שאיננו גשמי, כי אם רוחני, אז הוא לא גשמי, הוא לא תופס מקום, לא כמו שנגיד אצל היהדות הרבנית, קוראים לקדוש ברוך הוא מקום. אין לנו מושג כזה שאנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא מקום, כי הוא לא תופס מקום ולא תופס זמן, הוא נמצא חוץ מהמקום וחוץ מהזמן. הוא אחד ויחיד מכל צד ואין לו שום תחליף. עכשיו אנחנו נעבור לעיקר הרביעי. אחרי שאנחנו ראינו שהעולם נברא ויש בורא, אנחנו למדנו מי הוא הבורא, אנחנו צריכים לדעת, כן, שכמו שלכל דבר יש לו את ההגדרות שלו, הוראות שימוש, כי אם אנחנו קונים איזשהו מוצר חשמלי, אז יש ספר של הוראות איך להשתמש במוצר הזה. אז אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את היקום, אז הוא נתן לנו את ההוראות איך להשתמש, מה אנחנו צריכים לעשות בעולם הזה, ובשביל זה הוא שלח לנו את השליח שלו. הוא משה רבנו עליו השלום, והוא ראש הנביאים. ואחרי שהוא שלח את השליח הזה, שהוא משה רבנו, הוא נתן לו את התורה, כן, שהיא בעצם הוראות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו הוראות איך אנחנו צריכים לחיות בעולם הזה שהוא ברא אותו. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו באמצעות משה רבנו תורה אחת תמימה, כמו שאמרנו בהתחלה, היא תמימה, מושלמת, כתובה, ואסר עלינו משהו להוסיף עליה ולגרוע ממנה, ככתוב לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו לשמור. ועוד כתוב תורת אדוני תמימה משיבת נפש, אמרנו שהתמימה היא שלמה, היא מושלמת, ולכן אין משהו להוסיף עליה ואין משהו לגרוע ממנה. מהו העיקר השישי? כן, פה, דרך אגב, אני אחזור קצת לעיקר החמישי. פה כבר יש הבדל בינינו לבין אחינו הרבנים. אמרנו שרמב"ם אמנם לקח את העיקרים האלה מהרב רבנו יהודה הדסי, החכם קראי שכתב אותם ראשון לפני רמב"ם, אבל אחרי שהוא לקח הוא גם שינה את העיקר החמישי והוסיף פה גם תורה שבעל פה. כי לפי היהדות הרבנית הם מאמינים שבמעמד הר סיני ניתנו שתי תורות, התורה הכתובה והתורה שבעל פה, ואנחנו מכחישים את זה. עכשיו העיקר השישי אמרנו, כן, חייב כל מאמין לדעת לשון התורה ופירושה. אמרתי שהקראים הם היו הראשונים שכתבו ספרי דקדוק והיו דקדקנים הראשונים של לשון הקודש, כי אנחנו הקראים חייבים לדעת את כל הפירושים, את כל המובנים של השפה הקדושה, וכל התורה אנחנו צריכים להבין אותה היטב. ובזה אנחנו בעצם, זה העיקר השישי, שהוא עיקר שמחייב כל אחד ואחד מאיתנו ללמוד את הדקדוק וללמוד את הכוונה של התורה, מה היא התכוונה, כי חשוב לנו מה התכוון בורא העולם כשהוא כתב
מילים מסוימות ופסוקים מסוימים בתורה. אפשר שאלה בנושא? העיקר השביעי, שהקדוש ברוך הוא ניבא את שאר הנביאים ושלח אותם על מנת שהשגחתו יש שאלה. על עמו תהיה באמצעותם. כן, תמר. בבקשה. תודה. כשאתה אומר לשון התורה ופירושה, מי מפרש? לא שומע הכל. אני הבעיה כנראה. שאלתי מי מפרש את התורה בעדה הקראית. אצלנו הרי זה חז"ל, אז כשאתה אומר לשון התורה ופירושה, מהו... רגע, אני לא שומע, פשוט אני לא מבין. יש פה אקו. יש פה אקו שהוא מפריע לי להבין. אני אשאל במקומה. אתה אמרת בעיקר השישי שאתם צריכים לדעת את לשון התורה בפירושה. תמר שואלת מי מפרש, מי מבין העדה הקראית הוא אחראי על פירוש התורה. אוקיי, אני מבין. שימו לב, זה לא חכם אחד, כל אחד יכול לפרש את התורה, וכל אחד אפילו חייב לעשות את זה, אחרי שהוא למד כמובן את הדקדוק, כן? כי בלי דקדוק אי אפשר להבין היטב את התורה, אז הוא קודם כל צריך להבין את הדקדוק, להבין איפה יש שם, איפה יש פועל, את הזמן עבר, זמן הווה, זמן עתיד, הוא צריך להבין היטב את הדקדוק, ורק אחר כך הוא יכול לפרש את התורה, לפרש את המצוות, ואין פה הגבלה, כן? כל אחד מבני העדה חייב למעשה ללמוד את התורה, וחייב לפרש אותה בעצמו. וזה בעצם הליברליות שלנו. אין לנו פה... אנחנו לא הולכים לפי מה שאומר הרב. זאת אומרת, הרבנים אין להם מעמד כמו ביהדות הרבנית, שכל מה שאומר לך הרב אתה צריך להאמין לו. אין דבר כזה אצלנו. כל אחד מפרש התורה, והוא חייב אפילו לפרש את התורה בעצמו, וזה מה שמבדיל אותנו מהרבנית, ואותו חכם שהיה הראשון שהתנגד לתורה שבעל פה, אני אזכיר את השם שלו, קוראים לו ענן בן דוד הנשיא, הוא אמר, חפיסו באורייתא שפיר ולא תשענו על דעתי. מה זאת אומרת? שהוא אומר, אתם חייבים לחפש בתורה בעצמכם היטב, ואסור לכם להישען על דעתי. זאת אומרת, אפילו על עצמו, הוא אמר, אל תשענו על מה שאני אומר לכם, אלא תחפשו בעצמכם בתורה. אז ככה בעצם שאין לנו אוטוריטה של הרבנים, ואנחנו לא סומכים, כאילו, לא שאנחנו לא סומכים, אלא הם לא הדבר האחרון שמדריך אותנו בהלכה. טוב, אני מקווה שאני עניתי, ואני ממשיך עם העיקר השביעי. אחרי תקופה, כן, שהיה חי משה רבנו, והוא הלך לעולמו, אז באו הנביאים, ושהקדוש ברוך הוא בעצם שלח גם את הנביאים שהיו אחרי משה רבנו, שהיה ראש ואב הנביאים, באו נביאים אחרים, שבאו גם כן, והיה להם תפקיד להעביר את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, להזהיר את עם ישראל שלא יעבדו אלוהים אחרים, להדריך אותם במלחמות, כן, כמו שהיה בתקופתו של יהושע בן נון, ובתקופתם של נביאים אחרים. אז כל זה בעצם היה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא עזב את העם אחרי משה רבנו, אלא הוא גם המשיך לשלוח נביאים אחרים שהיו אחרי משה. העיקר השמיני, חייב האדם להאמין שיש אחרית עולם הבא ויש תחיית המתים. פה אנחנו מאמינים שיש עולם הבא, יש תחיית מתים, שכל מי שמת יש לו תקומה. זאת אומרת, הוא לא הלך לגמרי, לא נגמר לגמרי, אלא יש לו את הנפש, והאדם הוא נברא מהגוף והנפש, כאשר הולך הגוף אל אדמה, אל העפר שממנו נברא. איפה זה נלמד מחזון העצמות היבשות? לא הבנתי. מאיפה העיקר
השמיני נלמד מהכתובים, מחזון העצמות היבשות? כי עולם הבא לא לא, יש כמה מקומות, למעשה זה רמזים, כן? כמו שאנחנו ראינו בבלעם, שאומר, הודהין אחריתי כמוהו, כן? הודהין אחריתי כמוהו, שמתוך הרמז הזה אנחנו מבינים שיש אחרית לנשמה, והוא בעצם מקנא בעם ישראל שיש לו אחרית טובה, ואז הוא בעצם אומר ומייחל לעצמו שיהיה לו אחרית כמו לעם ישראל, כן? וזה דבר אחד, סתם אני עכשיו נותן דוגמאות, ובספר דניאל כתוב שאלה הרשעים יהיו לדיראון עולם, והצדיקים יהיו לדיראון, כן, זה אלה הרשעים, והצדיקים יזהירו כזון הרקיע. אז גם מזה אנחנו מבינים שיש למעשה אחרית, וחוץ מזה אנחנו רואים בעולם הזה שיש צדיקים ורע להם, יש רשעים וטוב להם, אז לכן אנחנו מבינים שיש משהו אחרי העולם הזה שהוא עולם חומרי, יש עולם רוחני ששם אנחנו מקבלים את השכר עבור מעשים שעשינו בעולם הזה. ומזה נובע גם העיקר התשיעי, שהקדוש ברוך הוא גומל לאיש כדרכיו וכפרים עליו, אם טוב ואם רע. זאת אומרת שכל אדם שעושה מעשים טובים בעולם הזה, הוא מקבל על זה שכר, וכל אדם שהוא עושה מעשים רעים, הוא מקבל את ההפקו של שכר, את העונש, לא עלינו. אוקיי, העיקר העשירי, אנחנו מאמינים בביאת המשיח. עלינו לכבוד לביאת משיחנו, ואליהו הנביא עליו השלום, ככתוב, והנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא. זה בספר מלאכי. יש גם המון מקומות גם אצל נביאים אחרים שמדברים על ביאת המשיח. אז ככה בעצם אין בזה הבדל בינינו לבין אחינו הרבנים, גם אנחנו מאמינים בביאת משיח, בשכר ועונש, אוקיי? לכן בעצם ההבדל העקרוני הוא בעיקר החמישי, שמדבר על קיום תורה אחת, והם אומרים שקיימות שתי תורות. ועכשיו אנחנו נדבר קצת על החגים ומועדים וצומות ביהדות הקראית. אז קודם כל, הלוח שנה שלנו שונה, כן? שונה מלוח שנה של אחינו הרבנים, כי אנחנו מתחילים כל חודש מחידוש הירח, כן? איך שהירח מתחדש, ויש 4 פאזות לירח, כמו שאנחנו רואים, קודם כל יש לנו הירח שחור, כשזה סוף החודש לא רואים את הירח בכלל, ואז הירח מתחדש, אחר כך אנחנו רואים את החצי הירח, חצי הלבנה, ואחר כך אנחנו רואים את אמצע החודש, ואחר כך אנחנו רואים את החצי השני של הירח, וסוף החודש אנחנו רואים את החלק בצד השני של הירח, כמו שהוא מתחדש, ככה בעצם בצד השני הוא גם נגמר. אז מה שאנחנו מתחילים את החודשים שלנו ממתי שהירח מתחדש, כן? אור על הירח הוא מתחדש, ואז אנחנו מתחילים את הראש חודש. למעשה גם הרבנים היו הולכים לפי זה, אבל בתקופה יותר מאוחרת, התגבשה תורה שבעל פה, אז הם התחילו לעשות מעולת אמצעי, כן? מעולת אמצעים, סטטיסטי, כן? אז עשו 30 יום חודש מלא, 29 חסר. אז יש להם חסר מלא, חסר מלא, חסר מלא, אוקיי? זאת אומרת, הם לא ממש הולכים ובודקים אם החודש, אם הירח או האור על הירח יתחדש, אלא הם עושים פשוט בצורה מלאכותית, מלא חסר, מלא חסר, מלא חסר, כן? ולא בודקים אם באמת הוא יתחדש, בגלל זה יוצא לפעמים שהם מקדשים את החודש
לפני שהוא התחדש, לפני המולד בכלל, כן? ופה בעצם נוצרים הבדלים של יום, יומיים, שהחודש שלנו מתחיל אחרי הרבנים. לא בכל חודש, אלא יש חודשים שהם נופל ביחד, יש חודשים שהוא נופל או יום או יומיים אחרי היהדות הרבנית. עוד פעם, אני שומע אקו, כן? מה השאלה? אתם גם עושים אדר ב'? לא הבנתי. מה השאלה? גם לכם יש בלוח השנה אדר ב', חודש אדר ב'. אוקיי, אם כבר אנחנו נמצאים באדר, אני אסביר, כן. השנה שמשית היא בעלת 364 יום. שנת הלבנה היא 350 סליחה, שנת השמש היא 365 יום, שנת הלבנה 354 יום. ההבדל בין שנת השמש לשנת הלבנה הוא 11 יום. ולכן צריכים למעשה לעשות שנה מעוברת, כל שנה שלישית פחות או יותר, ופה גם בודקים לפי אביב, אם אביב נמצא, לא נמצא, ככה למעשה היה בתקופה של התנ"ך. ועם הזמן עשו את המחזור של 19 שנה, ואז קבעו שבשנות מסוימות, לפי המספר, עושים את השנה מעוברת. ואז מה בעצם מוסיפים? מוסיפים חודש נוסף, שזה אדר ב'. הקראים מקיימים את פורים, ימי פורים, תמיד בחודש אדר, שהוא החודש ה-12, כמו שכתוב במגילת אסתר. ולכן הפורים שלנו כבר היה, כן? כבר היה, כי אנחנו תמיד עושים אותו בחודש 12, כי כתוב במגילה לעשות את החודש האדר, שהוא החודש ה-12, כן? לא כתוב שהוא חודש 13, אלא כתוב במגילה במפורש, הוא החודש 12. אז אנחנו תמיד אצלנו פורים בחודש אדר, ולא בחודש ואדר, כן? לא בחודש ה-13. חוץ מזה, אנחנו לא יכולים לדעת, אם היינו נגיד בתקופה של תנ"ך, אם השנה היא מעוברת או לא, כל עוד לא בדקנו אם אביב נמצא, כן? ומתי בודקים? רק בסוף חודש אדר. ולכן יכול להיות שבסוף חודש אדר נגלה שיש אביב, ואז לא יהיה לנו ואדר, כן? אז מה, בעצם לא נעשה את ימי פורים? לא ייתכן, כן? אז לכן אנחנו תמיד עושים את הפורים בחודש ה-12 אדר, ולא בחודש 13 ואדר. אוקיי, אנחנו נדבר קצת על התרומה של קראים לשפה העברית ולמדינת ישראל. אז קודם כל אנחנו נתחיל סליחה, לפני שאתה ממשיך, שאלה על החגים, אז החגים הם אותם חגים? החגים הם אותם חגים, חוץ מחגים שלא נזכרו בתנ"ך, כמו חנוכה לא נזכר בתנ"ך, נכון? חנוכה לא קיים בתנ"ך. כמו ט"ו בשבט ול"ג בעומר, כל הדברים האלה לא נזכרו בתנ"ך, ולכן אנחנו לא מקיימים אותם. מה שיש לנו זה... ומה אתם מקיימים באותה צורה או בצורה אחרת? יש הבדלים מסוימים. אם כבר אנחנו מדברים, אני אדבר באופן כללי גם על השבת וגם על הצומות שלנו. אז קודם כל ככה, אנחנו שומרים, מקפידים מאוד בשמירת שבת, יותר מרבנים, כי אצל רבנים הם יכולים להשאיר אש דלוקה בשבת, הם אפילו מדליקים את נרות שבת ומברכים אשר קידשנו וציוונו להדליק נר שבת, אבל למעשה מה שכתוב בתורה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זאת אומרת שאפילו הרבנים עושים הפך ממה שכתוב בתורה, שבתורה אסור להשאיר אש דולקת בשבת, ולכן אנחנו פה מקפידים, אנחנו לא משאירים אש דלוקה, אנחנו לא משתמשים במכשירי חשמל, לא משתמשים במעלית שבת,
אנחנו גם לא מחממים את האוכל, אין לנו פלטה של שבת, אנחנו שומרים על החום של משקה באמצעות תרמוס, אני שם נגיד בתרמוס מים חמים ונשארים בשבת מים חמים בתרמוס, ואני משתמש תאורה נטענת, כן? יש מנורה נטענת, ואז אני כאילו מטעין אותה במשך שבוע ומנתק אותה לפני כניסת שבת, ככה בעצם שאני לא יושב בחושך, אלא משתמש בתאורה נטענת. וגם לא משתמש כמובן, כי אסור לי להשתמש בחשמל שמייצרים כופרים או גויים בשבת, אסור לי להשתמש במלאכה שנעשית בשבת. לעומת זה, נגיד ביהדות הרבנית יש גוי שבת, כן? והרבנים יכולים להשתמש במלאכה שמייצר אותה גוי בשבת. אוקיי, אז זה לגבי שבת. לגבי חגים, אז אמרנו יש לנו פסח, 7 ימים, וגם פה אנחנו מקפידים מאוד במאכלים, שלא יהיה ערבוב, אנחנו עושים בעצמנו את המצות, ואנחנו לא מוכרים את החמץ לגוי. אסור לנו למכור חמץ לגוי, כמו שקיים אצל היהדות הרבנית, כי בעצם זה שהם מוכרים כביכול את החמץ לגוי, וזה נשאר להם במחסן, זה כאילו מערימים בזה, כן? משקרים לבורא העולם, ואין לשקר לבורא העולם, אלא בורא העולם יודע שיש לך חמץ במחסן, מה אתה משקר. אוקיי, אז פה אנחנו לא מוכרים חמץ לגוי. אנחנו מתחילים לספור את 50 יום של עומר מיום ראשון בשבוע, ממחרת השבת, כמו שכתוב בתורה, ממחרת השבת תספרו 50 יום, ממחרת השבת זה יום ראשון תמיד בשבוע. זה לא יום שהוא מחרת החג, כמו שקיים אצל אחינו הרבנים, שהם מפרשים השבת הזאת כיום חג, כן? ואז מתחילים לספור ממחורי היום הראשון של חג הפסח. לא, אנחנו לוקחים יום ראשון שהוא באמצע השבוע של חג המצות, ומיום ראשון מתחילים לספור 50 יום, וככה אנחנו מגיעים לחג שבועות, תמיד שחל אצלנו גם ביום ראשון, ולא יום אחר בשבוע, אלא תמיד גם חג שבועות הוא נופל אצלנו ביום ראשון לשבוע. שאר החגים אתם עדיין מקדשים את החודש לפי הלבנה, או שיש לכם לוח שנה קבוע? אנחנו בוודאי, כן, לפי חודשים הירחיים, כן, לפי חידוש ערך. לא, אבל השאלה, הרי לפי היהדות הרבנית כבר קיבעו את הלוח וכבר לא מקדשים את החודש לפי המולד. השאלה אם אתם עדיין מקדשים את החודש, כאילו ראש חודש זה לפי מולד הלבנה, או שיש לוח שנה קבוע כבר? לא, אין לנו לוח שנה קבוע, אנחנו בודקים, כן, מה הנתונים של הירח, אם הוא יכול להיראות, לא יכול להיראות, ולפי זה אנחנו קובעים ראש חודש. אז החודשים שלכם בעצם לא תואמים כן, אמרתי את זה מההתחלה, כן, כי יש לנו הפרש לפעמים של יום או יומיים, לא תמיד, יש גם חודשים שהם נופלים ביחד, אבל יש גם הפרשים של עד יומיים, יום-יומיים, יש הפרשים, ואז בעצם יש לנו חגים שהם יום או יומיים אחרי חגים של המדינה. אוקיי, אז אמרנו שיש לנו שבועות שלא, כאילו, כמעט לא נופל ביחד עם המדינה, כי אצלנו תמיד ביום ראשון. אחר כך יש לנו בחגים, אני מתכוון, יום תרועה, שהוא... למה זה תמיד יום ראשון? מה? למה זה תמיד חייב להיות ביום ראשון? שבועות, תמיד יום ראשון, כן? כי כתוב עד למחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום, כן? מה זה מחרת השבת השביעית? הרבנים מפרשים את השבת הראשונה כיום חג. אז איפה יום חג אחרון? אין יום חג אחרון, אין להם שבת השביעית, אוקיי? אין להם מחרת השבת השביעית. אוקיי, אז זה לגבי השבועות. אחר כך יש לנו
יום תרועה, וביום תרועה, שזה אצלנו זה נחשב חג לכל דבר, וזה לא דין, יום הדין הגדול והנורא כמו אצל אחינו הרבנים, אלא זה ממש חג, ויום תרועה זה גם התחלה של 10 ימי רחמים, ש10 ימי רחמים ממשיכים מיום תרועה עד יום כיפור, כן? שזה 10 לחודש, וכל הימים האלה נקראים 10 ימי רחמים, שאנחנו קוראים סליחות, קמים שעתיים, 3 שעות לפני הזריחה, וקוראים סליחות בבית הכנסת. זה ימי רחמים. אחר כך יש לנו יום כיפור, שאנחנו חייבים לקיים אותו במועדו, אחרת הנפש תיכרת. ואחר כך יש לנו את ימי סוכות, שזה 7 ימים, ועוד יום שמיני עצרת, שהוא עצרת, וכל הימים האלה הם נקראים מועדים. ואחר כך יש לנו את הפורים, כן? שני ימי פורים, כמו שאמרנו, תמיד נופל לנו בחודש ה-12, ולא בחודש ה-13, שהוא ואדר. אז פה יש לנו עכשיו הבדל של חודש. אחרי שעשינו כבר עכשיו פורים, יש לרבנים עוד כמה שבועות, 3 שבועות, עד שיהיה להם פורים. טוב, ולגבי צומות, כן, צומות, יש לנו, אנחנו צמים על חורבן בית המקדש הראשון, ולא על חורבן בית המקדש השני, ולכן כל הצומות שלנו קשורים לחורבן בית מקדש הראשון. ככה יש לנו בחודש תמוז, ב9 לחודש תמוז, וכל התאריכים האלה יש להם אסמכתה בתנ"ך. זאת אומרת, לעומת אחינו הרבנים שאין להם, נגיד, אסמכתה של 17 בתמוז. מאיפה לקחו את התאריך הזה אני לא יודע. אומרים שזה שבירת לוחות הברית, אבל אין לזה תאריך. לא כתוב. אצלנו כל התאריכים הם כתובים בתנ"ך, יש להם אסמכתה בתנ"ך. אז ככה ב9 בתמוז התחיל, נבקעו חומות העיר, וזה יש לנו צום ב9 בתמוז. אחר כך כתוב ב7 וב10 לחודש אב, נשרף בית המקדש, אז גם שני תאריכים האלה מופיעים לנו כצום, כן? גם ב7 וגם ב10 באב יש לנו צום, ואומרים שזה 4 ימים האלה שנשרף בית המקדש בתוך 4 ימים האלה, מ7 לחודש אב עד 10 בו נשרף בית המקדש. אחר כך יש לנו בחודש השביעי, שזה חודש תשרי, יש צום גדליה, צום גדליה שגם מעוגן בתנ"ך, ונזכר בימי התקופה של הבית השני, ו-24 לחודש יש לנו צום גדליה, וגדליה, מי זה היה גדליה בכלל? למה אנחנו צריכים לצום? לא בגלל גדליה, אלא שבעצם הגלות, היו כמה שלבים של גלות, והשלב הראשון והאחרון היה בתקופתו של גדליה. אחרי שנהרג גדליה, כל שארית ישראל שנשארו עדיין בממלכת יהודה, כבר אחרי חורבן השני, היו עדיין דלת העם שנשארו, ואז בעצם הייתה עדיין תקווה של קיום עם ישראל בארץ, אבל אחרי שגדליה נהרג, כבר כולם ברחו כבר למצרים, ואז נפסקה לגמרי התיישבות של בני ישראל בארץ ישראל. לכן בעצם... אנחנו צריכים כבר לסיים. תוכל לסכם בכמה מילים? כן, אני יכול לסכם. אנחנו היהודים הקראיים, יש לנו כ-15 בתי כנסת בארץ, ואנחנו מתקיימים על תרומות, אין לנו סיוע של המדינה, אנחנו מתקיימים על התרומות ומשרתים גם בצבא, אין לנו כוללים כמו אצל רבנים, אין לנו בתי ספר דתיים כמו אצלהם שהם נתמכים על ידי מדינה, ואנחנו למעשה אזרחים רגילים במדינה, אנחנו עובדים, אנחנו משרתים בצבא, אנחנו
משרתים גם בכל מיני מקומות, גם בצבא, יש לנו אנשים שיש להם דרגה גבוהה, והזכרתי בהתחלה את יהודה קידר שנפל ב7 באוקטובר, היה לו גם דרגה, לא זוכר איזה בדיוק, אבל היה לו דרגה חשובה במשטרה. ואני רוצה להזכיר גם את דוקטור משה מרזוק, שהיה העסק הביש, כן? העסק הביש במצרים, שנפל על הקמת ארץ ישראל, ויש לנו כרגע, כיום בארץ חיים כ-40,000 יהודים קראים, ועוד כ10,000 יש בחו"ל. יש עדות שלנו, קהילות שלנו גם בארץ, הרוב הקהילות שלנו בארץ, אבל יש גם קהילות ברוסיה, באוקראינה, בפולין, בטורקיה. בתקופה הקודמת היו גם בפרס, בסוריה, במצרים, היום במצרים כמעט לא נשארו. יש בארצות הברית היום גם קהילה, יש שם בית כנסת גם בסן פרנסיסקו. ומה שחשוב פה בעצם שאנחנו ממשיכים את אמונה בתורה שבכתב, אנחנו ממשיכים ומאמינים שאנחנו מקיימים את דברי הקדוש ברוך הוא כמו שהוא ציווה אותנו, ולא סותרים ממה שהוא ציווה אותנו, ולמעשה אנחנו הזרם שהוא ממשיך את היהדות כמו שהייתה בתקופתו של משה רבנו ושל הנביאים. אם יש לכם שאלות ספציפיות, אני אענה בשמחה. יש לי שאלה. כן. זאת אומרת, אז לפי השיטה שלכם, אתם יכולים לאכול בשר וחלב ביחד. אם אתה אומר לי, לא תבשל גידי וחלב עמו, אז אתה בטח, אם אתם הולכים, אני ככה רואה את זה, כאילו, למשל כמו זה העדר של סוסים, אז יש לכם רתיעה, רק גדי, אז אם אני מביא לי איזה פרה, בפנים מבשל אותה עם חלב, אני יכול לאכול. כן, אני לא אמרתי את זה, אבל אתה צודק. לפי התורה, מותר לאכול, נגיד, בשר של כבש וחלב של פרה, כי כבש לא יכול להיות בן של פרה, או נגיד אני יכול לאכול חלב של פרה ובשר של תרנגול, כי תרנגול אין לו חלב, אוקיי? אז פה בעצם, אם אני יכול להיות בטוח שהחלב הזה הוא לא חלב של אמא, של אותו בשר שאני אוכל, אז מותר לי לאכול לפי התורה, ואני אביא לך גם דוגמה. כשבאו 3 האורחים לאברהם אבינו, מה הוא נתן להם לאכול? הוא נתן להם חמאה ובקר, כן, שהוא טוב ורך. אוקיי? אז הוא נתן להם לאכול ביחד, גם חמאה, גם חלב וגם בקר. זאת אומרת שהוא ידע בעצם שהבקר והחמאה הם לא נעשו, זאת אומרת החלב הזה לא היה של אמא של אותו בקר שהוא שחט אותו. היה בטוח בזה, כן? אז לכן הוא נתן לאורחים שלו גם את הבשר והחלב ביחד, ולא חיכה 6 שעות או 8 שעות בין זה לזה. טוב, אני גם רוצה להגיד כמה מילים. קודם כל, אני מוחה על כל הדברים שאמרת. כמובן שאני לא מסכים איתך. סתם הערה קטנה לגבי אברהם אבינו, בשר וחלב, האירוע הזה היה לפני מתן תורה, ששם הם התחייבו בבשר וחלב. אבל אין קשר ביניכם לבין היהדות, סורי, זה כמו בתקופת הבייטוסים והאייסים, שהיו כל מיני קבוצות וכתות שיצאו מהיהדות, ועיוותו את כל דברי היהדות, לבוא ולהגיד על קברי צדיקים שעבודה זרה, ועוד כל מיני דברים נוראים שחלקם שמעתי ואחר כך לא יכלתי לשמוע, סורי, זו על היהדות. אולי אתם אנשים נחמדים, אזרחי ישראל לכל דבר, זה בסדר גמור, אבל ממש ממש היה קשה לי לשמוע את הדברים האלה, לא מתאים בכלל. תודה רבה. בבקשה, אני לא אומר שאתה תהיה קראי, אני סך הכל הוזמנתי כדי להציג את היהדות הקראית, אני לא בא פה להפוך אתכם לקראים, הרי אני רק מסביר מה שיש לנו, ולענות על שאלות כמובן. לבוא ולהגיד שזו היהדות האמיתית, רגע, אבל מטרת היום זה קבלת... מה? אני אמרתי שאנחנו מאמינים בזה, שאנחנו היהדות האמיתית, בסדר? לא אמרתי שאתם חייבים
לקבל את דבריי, כל אדם באמונתו יחיה, כמו שאמרתי, כן? בדיוק. אוקיי, בסדר. תודה רבה. שאלה קטנה. בבקשה, כן. לגבי ברית המילה, הברית המילה שלכם היא שונה מהברית מילה באופן, כאילו זה מעניין אותי. אוקיי, וגם אנחנו, לגבי כן. נישואים, גם לגבי כן, זה נישואים. מאוד מעניין אותי. היא שונה במה? אנחנו לא עושים פריאה ולא מציצה, כן? אסור אצלנו פריאה ומציצה, אני אסביר מי שלא יודע, פריאה זה שהם עם הציפורניים מפרידים בין העורלה החיצונית והעורלה הפנימית, ואז פה בעצם יכולים לזהם מן הסתם עם הציפורן, אם יש לו מתחת לציפורניים הרבה לכלוך וזיהום. ודבר שני, מציצה. מה זה מציצה? שהמוהל הוא בעצם מוצץ מעבר המין את הדם, ואצלנו זה גם באסור, והיו הרבה מקרים שהמוהל בעצם זיהם, כן? והכניס זיהום לתינוק שהוא מוהל אותו. אז אין אצלנו לא מציצה ולא פריאה. ונישואים, יש פה לשאול על נישואים פה, איך אתם מחתנים, כאילו רגיל? אנחנו מחתנים לפי תורת משה וישראל, אנחנו עושים את 7 הקידושות, ולמעשה אמרתי שאין לנו, אנחנו מקפידים מאוד שלא יהיו עריות בין אלה שנישאים, כי אסור להכניס ממזר, אסור להכניס עמלקי, מואבי, עמוני, כן? יש פה קצת הבדלים, אבל לא משנה. לא אתכנס עכשיו לדיוקים. אז כביכול... אפשר להתחתן מחוץ ל... מה? מותר לקראי להתחתן עם בת דת היהדות הרבנית? לפני כ-20 שנה היה אסור, כי היה לנו ספק באלה שהתקבלו, שהם מתחתנים, שיש להם ספק ממזרות, כי ביהדות הרבנית מותר להתחתן, כמו שאמרתי, אישה יכולה להתחתן עם הדוד שלה, וזה נתפס אצלנו כספק ממזרות, אז אנחנו גם בודקים, אלה גם היום, שאלה שנכנסים, אנחנו בודקים עד כמה שאפשר, שלא היה שם איזשהו ערווה כזאת או אחרת, כי בעריות יש לנו הבדלים, כמו שאמרנו, ולמעשה היום יש אפשרות כזאת. הראשון שהוא התיר נישואים מעורבים בין קראים לרבנים היה הרב עובדיה יוסף, כשהוא בעצם אמר, אלה הם היהודים, אנחנו נקבל אותם. אז אנחנו גם פתחנו את שערי העדה, שלא יהיה לנו רק יצוא מהעדה, שיהיה לנו גם יבוא, כן? כן? כי שאנחנו לא נדלדל מבחינת המספר וכמות של העדה, אלא יש לנו עכשיו היום גם כן אפשרות לקבל, אז מי שמקבל עליו את היהדות הקראית, אז אנחנו יכולים לקבל אותו גם ולהתחתן איתו. עוד שאלה, מה יחסי הגומלין שלכם עם השומרונים למשל? כמו עם כל עדות אחרות יש לנו יחסים טובים, ושומרונים הם שונים. יש אנשים שלא מבינים שיש שוני בין קראים לשומרונים, אני אסביר עכשיו. השומרונים הם מאמינים רק בקיום 5 חומשי תורה וספר יהושע, כן? הם לא מקבלים את כל מה שהיה אחרי זה, ואנחנו מאמינים בקיום של כל 24 ספרי תנ"ך, שזה תורה, נביאים, כתובים, כל הספרים האלה הם ספרי קודש אצלנו, ולכן אצלנו אנחנו לא כמו השומרונים, ואנחנו לעומת שומרונים שלא נחשבים כיהודים, אנחנו כן נחשבים כיהודים לכל דבר. תודה רבה. שאלה. אדוני, תודה רבה. בסדר, תודה רבה גם לכם. היה מעניין מאוד. בבקשה, ויש עוד שאלות. שאנחנו נצליח ומאחל לכל עם ישראל שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו ונמשיך לקיים את מצוות התורה, שאז הקדוש ברוך הוא גם ישמור עלינו בגלל שאנחנו מקיימים את מצוות התורה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לך. תודה רבה, תודה רבה. בבקשה. רגע, בבקשה על הקו. שנייה רגע, דקלה. תודה, אדוני.